חז"ל מזהיר אותנו מלקחת מצווה ולהגדיר אותו כחמור או קל. אבל חז"ל אומרים ששילוח הקן הוא מצווה קלה וכיבוד אב ואם הוא מצווה חמורה. צריך להבין למה. מה מיוחד בכיבוד אב ואם שהוא חמור? אפשר להגיד שפשוט קשה לעשות. אז תגיד לפומצא אגה. ואם זה באמת לפומצא אגה, אז כל מה שאני משקיע אני מקבל, וזה היסוד. אז מה הוא רוצה לגלות לנו פה? אני רוצה להגיד לך קודם כל את החידוש הערים, ואחר כך נגיע לזה. חידוש הערים אומר יסוד, וכדת יצחק, אברהם אבינו קיבל ציווי מהמלאך להפסיק את השחיטה, אל תעש, אל תעשה לנו מאומה, אל תעשה לו כלום. כתוב במלבום שהיה ניסיון מאוד גדול לאברהם אבינו. הוא רחם על יצחק בהתחלה, והוא כבש את יצרו לעשות רצון השם ולשחוט את בניו. אוקיי? עכשיו המלאך אומר לו, בסדר, פתאום כל הזמן, אם הוא היה עצוב, עכשיו הוא לא היה מקבל נבואה. אז הוא לא היה עצוב, הוא היה שמח, הוא יודע שהוא עושה רצון השם. וזה שמחה. זה מתנגד לרצון שלי? בסדר, אני עושה רצון השם. אבל כשהמלאך אמר לו להוציא את הילד, אל תשלח ידך אל הנער, אל תעשה לו כלום. אז הוא רוצה לעשות משהו, הוא רוצה לעשות איזה נגיעה. למה? הוא רוצה להגיד, עכשיו הרצון של הקדוש ברוך הוא משווה עם הרצון שלי. עכשיו הרצון שלי אותו דבר כמו הקדוש ברוך הוא. עכשיו לעשות את זה בגלל שהוא רצון השם, זה הדרגה הכי גבוהה. לפי זה אפשר להבין ששילוח הקן הוא קלה בגלל שבן אדם נורמלי לא רוצה לעשות דבר כזה, לשלוח את האם ולקחת את הילדים, בשביל מה? למה להפריד? תשאיר אותם, היה צריך להיות מצווה להשאיר אותם ככה. אז אם הוא עושה שילוח הקן, זה מאוד קל בגלל שהוא כמו אברהם אבינו בהתחלה, זה מתנגד לרצון שלו. אז כשהוא מתנגד לרצון שלו, מאוד קל לעשות את זה. אבל כיבוד אב ואם, מכיוון שבן אדם טבעי רוצה לעשות את זה, אז מאוד קל לעשות את זה רק בגלל שאתה רוצה לעשות את זה. אבל לעשות את זה בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות כיבוד אב ואם, וזה כיבוד אב ואם אחר. יש הלכות, איפה לשבת, לעמוד, הכל, יש הלכות. אז פתאום מגלה לנו עוד עמקוס של המצווה, בגלל זה הוא חמורה. אבל עדיין לא, אין לנו תירוץ, אז למה הם שווים? והמדרש אומר, ככה המדרש אומר. המדרש אומר ככה, ובעזרת השם נביא הבנה למה אם מצווה שלוח הקן הוא קל, ומצוות כיבוד אב ואם חמור, שניהם יש שם אריכות ימים. כתוב בחז"ל, אומר רבי אבא בכהנא הקדוש ברוך הוא, לא יתהיה יושב ומשקל מצוות בתורה. בן אדם, כתוב בפסוק במשלי, אורח חיים פן תפלס. שבן אדם שלא תעשה במצוות, הוא לא יעשה פלס, הוא לא יתחיל לבדוק מה יותר חמור, מה יותר קל, מה יותר חמור, לפומצר אגה, כל החישובים לא יהיה. נאום מאגו לא יסעו. בן אדם, אם הוא יתחיל לחשוב ככה, הוא יצא מהדרך. אם השיקול שלו מה טוב ומה לא טוב לקדוש ברוך הוא, יש לו בעיה. לא תדע. הוא אפילו לא ידע מה הבעיה שלו. כך כתוב. מה אורח חיים בן תורה? אומר, אל תעשה משקלות למצוות. אל תגיד שזה מצווה קלה וזה מצווה חמורה. כי אין שנמר ושוקר ופלס הולם. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. אז אם זה נכון שלפומצר אגרה או לא, אם אני יכול להשתמש כמה אני צריך לעבוד על המצווה הזה. אם זה לא נכון להגיד שככל שאני עובד על מצווה יותר קשה, אני מקבל יותר שכר? אם זה לא הגיוני? אם אני עבדתי קשה בשביל כיבוד אב ואם, ושלוח הקן זה קרה במקרה, ולא עלה לי כסף, אולי אני אגיד שבוודאי אני צריך לקבל שכר יותר על כיבוד אב ואם. אז זה לא פייר להביא לנו אותו אריכות ימים. כתוב במדרש לא תהיה אומר, הויל והמצווה הזו גדולה אני עושה בשכר מרובה, והויל שזו מצווה קלה אני עושה, מה עושה הקדוש ברוך הוא לא גילה ביוס, מה מתן שכרו של כל מצווה ומצווה, הקדוש ברוך הוא לא גילה לנו מה שכר מצווה, כדי שיעשו כל המצוות בתום. פה המדרש אומר שיש עניין תום.
תפארת ציון זה ספר נפלא, שנכתב ב-1870 בערך על ידי הרב יצחק זאב, רב יצחק זאב ידלר, משפחת גולדברג. הבן שלו היה בן ציון ידלר, מפורסם כמגיד בירושלים. אז הוא כתב פירוש על כל המדרש רבה. וזה מה שיש פה, זה סט של 10 כרכים, וגם על כל המגילות. אז הוא אומר ככה, אומר רב אבא בר כהנא, הגרסא אומר רב כהנא, אני עושה מצוות, אל תעשה משקלות, ועל כן יבוא האדם לתיקון האמיתי, לתיקון האמיתי של האדם אני רק כאשר יעשה כל המצוות שאפשר לו. פה הוא מנחיל יסוד ביהדות, שזה שאנחנו אומרים רמ"ח איברים כנגד רמ"ח מצוות, המצוות כנגד האיברים של האדם, זה לא שאחד כנגד השני. בן אדם מקבל יד על ידי שהוא עושה מצוות של הידיים. אז זה הדרך שלו לקבל מצוות. המצוות ממשיך ונגלה לך סוד עוד מעט, שהוא באמת אפילו לא עושה את המצווה. נגיע לזה. ואם חויסר, ואם תחסר לו עם מצווה עכשיו, נחשב כבעל מום. אם מעבר גודל, מעבר קוטן, שאין חרפה גדול למזו. שלימות עולם, בן אדם, יגיע לשמיים, ולא יהיה לו עבר, בגלל שהוא לא עשה את המצווה הנכונה. אז תגיד, איזה עבר יותר חשוב? יש עברים פחות חשובים, בן אדם יכול לחיות עם חצי אוזן מלמעלה, חתוך, זה בסדר. אבל אתה לא יודע מה אתה מפסיד, אתה לא יודע מה כנגד מה. ממשיך. לכן בחסדי הגודל הלם שכר מצווה מאדם, שהידי כן לא ינודע לאדם להבחין במצווה, למצווה יעשה את כולם שהיודם יחיה חי עד. אז הוא אומר, פירוש אחד, שבן אדם רוצה שהנשמה, יהיה לו ידיים, יהיה לו רגליים, יהיה לו את כל החלקים שלו, צריך לעשות את המצוות. אז אתה לא יכול לשקול מה כנגד מה. ועל זה אומר הכוסף, נו, מה אגו לא יישא או לא תדע. כשאתה זז, אתה לא תדע. אם המצפון שלי הוא מה שטוב ומה שלא טוב, אז פתאום אתה תסיר מהדרך מהר. אז מה זה כדי שיעשו כל המצוות בתורים? פירוש יש בזה שתי תוצאות. א', שיעשו כל המצוות כנ"ל, שיעשה את המצוות, כמו שאמרנו עד עכשיו, שכל מצווה נגד עבר, ב', שיעשה האדם את המצווה בתום לשם השם, לא מחמס תקוות שכר. אז פה הוא מגלה לנו עוד יסוד, ממש יסוד, שאילו הקדוש ברוך הוא היה מגלה לנו מצוות, את השכר של המצווה, בן אדם לא היה אפשרות לעשות את המצווה לשם שמיים. אם בן אדם היה טיפה להבין מה הוא מקבל, לא היה אפשרות, לא היה בחירה בכלל. כמו שאיזה התנו, אל תהיה כעבוד למשל שנסרה ומנס לקבל פרס. כי אם היה הקדוש ברוך הוא מודיענו גודל שכר שכל מצווה ומצווה לא יהיה אפשר לשום אדם לעשות שום מצווה בלי פיניה, מחמס תקפוץ השכר. כשנוידע לאדם גודל שכר של המייסר ומצווה לא יהיה אפשר להסיח דעת מהשכר שתהיה כבוד רק לשם שמיים. שזה כוח לא יהיה באברהם אבינו, שגם שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו בכל הברכות, כשילך מארצי, אף על פי כן לא יהולך, אלא לקיים מצוות בורא. אברהם אבינו לא הלך רק לעשות מצוות בורא. שזה פעמיים, בגלל שבסוף פרשת נוח כתוב, שאברהם אבינו עם תרח ואשתו לקח את כל רכושם ויצאו מארצם והלכו לכנען. ככה כתוב, 2 פסוקים לפני לך לך. ואז הקדוש ברוך הוא כביכול מגלה לאברהם אבינו, הוא אומר, לך לך מארצך ומארצך מבית אביך לא יוצא שער רקע. בוא אני אגלה לך סוד, אני לוקח אותך למקום מוסתר שאתה לא יודע איפה זה, ותבוא איתי. אז מה החידוש פה? הוא כבר יצא. הוא יצא מחרן. כתוב 2 פסוקים לפני, תסתכל, בפרשת נוח, 2 פסוקים האחרונים שאברהם אבינו הלך. אז מה שמגלה לו, לך לך מארצך. אז פה אומר תפארת ציון, שזה בתום, שהוא רצה, אף על פי לא לקיים מצוות בורא, הוא רוצה שאברהם אבינו יעשה את זה מטעם מצווה. הוא רוצה שיעשה את זה בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, שיהיה לו ברכה בתוך המצווה, שהברכה, שהברכה מהקדוש ברוך הוא. לכן חד הגודל, הלם שכר מצווה מהאדם. וכן יהיה בכוח האדם לעשות את המצווה בתום. אז פה תפארת ציון מתרץ לנו, למה השם לא גילה לנו. אבל הוא כן גילה לנו אריכת ימים לשילוח הקן ולכיבוד אב ואם. אז צריך להבין למה.
בוא נגיד, בוא נמשיך במדרש. למי דוב בדומי? אז המדרש, אני חושב, רוצה לתרץ את השאלה הזו, אבל הוא יתרץ את זה ולהביא עוד שאלה יותר טובה. למלך שסוחר בו פועלים ויחס להם לפרדס, סוסם ולא הגיע להם מה השכר של כל פרדס. הוא הכניס את כל הפועלים שלו לעבודה בתוך הפרדס, הוא לא אמר להם, תשמע, יש פה עץ זית, אתה תקבל 100 זהובים. אתה רואה פרח לבן, אתה תקבל 1,000 זוזים. הוא לא אמר להם, שאין יכתוב שכר מועט ולא יכו ויעשו דבר שכר מרובה. הוא אמר, הוא לא רוצה לגלות לך, בגלל שאני לא רוצה שתקבל, שתדע מה הוא מקבל על כל דבר. בערב כל אחד ואחד, בסוף היום הוא אומר, בוא, פועלים בוא. הוא אומר להם, תחס איזה אילון נסיסה? איפה עבדת? עבדת, אמר לו, תחס זה פלפלו, הוא אומר. סחור זהוב אחד, אתה מקבל זהוב אחד. כל האחר אמר, איזה אילון עבדת? אמרת, זה חצי זהוב. פרח לבן, קרא לאחר, אמר, תחתוב, אילון עשית, אמר, זית. אומר, זית הוא שכר 200 זוז. אומר, לא יאיסי צריך להדיע אותנו איזה אילון שכר מרובה כדי שנעשה תחתוב. אז הפועלים אמרו, בסוף היום, כל אחד מקבל 100, אחד מקבל 1,000, אחד מקבל 1. הוא אומר, סליחה, בתחילת היום היינו אומרים לנו שזה הכי יפה. פרח לבן מקבל שכר הכי גבוה. והיינו עובדים על זה ממש חזק. היינו עושה לך, כל הבית, כל הגינה, היינו עושים לך פרחים לבנים. אומר להם המלך, אילו ידעתם איך כל פרדס נעשה, אם אתה יודע מה זה פרדס. אילו ידעתי איך כל הפרדסי נעשה. פה המדרש מדבר בנסתר, אבל באופן כזה יפה. אם אתה באמת מבין בפרדס, פשט רמז דוש וסויד, כך להגיע לקודש ברוך הוא מתן שכרן של מצווה. הקודש ברוך הוא אף פעם לא מגלה מה שכר. חוץ משתי מצוות חמוס שבחמוס וקל שבקלס. כיבדו ואם וחמוס שבחמוס, מען שכר אריכס יום משנה מקבס אביך למען ממך, והקל שבקל, מען שכר אריכס יום משנה שלח צעם, כי קרא כאן ציפור. אז פה המדרש מוסיף עוד תמורה לשאלות ששאלנו עד עכשיו, והשאלה הזו, אם הם לא שווים, אז למה גילה לנו את עניין של שכר של כיבד אב ואם ושילוח הקן? אז בואו נמשיך. מושל כתוב בתפארת ציון. שלא יקשור לנו מה מול מה שאלם הקודש ברוך הוא עשה מצווה, ואפשר לו לשקול מדעת איזה מצווה גדולה ואיזה מצווה קלה. בן אדם לבד, הוא יכול לדעת, זה מצווה חמורה. אני צריך עכשיו ללכת לבנק, להוציא כספומט, להביא 2,000 שקל לשכן שיעבור את החודש. את המצווה שיש בו תורך רב, הוא צריך לטפל באבא חולה, הוא צריך לטפל בילד חולה, בשכן, כל מיני מצוות שהוא עושה, ויגיע גדול בוודאי למצווה גדול תחושב, והמצווה שאין בה יגיע, אלא תבוא לידי עוד בדרך מקרה, בוודאי למצווה קלה תחושב, לפעמים צער אגר. בן אדם היה יכול לחשוב, שאני יכול לעשות שיקול לבד, לפעמים צער אגר. בוא אני אגלה לך משהו מדהים. התפארת ציון רוצה להגיד, שלפעמים צער אגר זה לא מה שאתה חושב. זה לא לפי הצער שיש לך. זה טעות לחשוב שאני יודע לבד מה זה מצווה חמורה. מצווה חמורה זה, בוא נגיד, לא לדבר בתפילה. ומצווה קלה זה, לא יודע, לאכול, לשתות רוב כוס של יין בקידוש. כן אמרו, משה למלך שסוחר לא פועלים, והוא כמו שהמלך לא השילם לפועלים כפי ערך גודל יגיעוסם. היגיעה שהם עשו, המלך לא שילם להם לפי גודל יגיעוסם, אלא כפי ערך גודל תיקונוסם. פה תפארת ציון מגלה לנו, מתחיל להעיר לנו את היסוד, שביסוד הזה אנחנו נבין את המושג הזה, מה זה גודל תיקונוסם. התיקון זה אומר מה שמתוקן אצלך על ידי המעשה. זאת אומרת, הצער וההשקעה שאתה עושה, מי אומר שהקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תזיע? בוא נגיד בן אדם שהוא בטבעו רב חסד, והוא מתעסק בחסדים, והוא עושה חסדים, והוא יכול להגיע למעלה. אני אגיד לך סיפור. שרב אהרן קוטלר היה לו אחות, מבוגר ממנו, older, מרב אהרון, וכל החיים שלה היא צעקה ובכתה שהעולם איבד מתמטיקאי הכי גדולה בעולם.
וארן קוטלר, האחות שלה, היה בוכה כל היום, והיא בוכה איך איבדו איינשטיין פי 10. ואם רב ארן היה איינשטיין, הקדוש ברוך הוא היום מגיע לשמיים, והוא היה שואל אותו, איפה ליקוד? איפה הישיבה הגדולה שאתה הקמת? אבל מה קרה? הוא לא הקשיב לה, והוא עשה מה שהוא היה צריך. אז יכול להגיד שגם אם הוא עבד על מתמטיקה, לפום צר אגרא, הוא צריך לקבל שכר. אבל לפום צר אגרא זאת אומרת לא לפי הצער שאתה מחליט, שאתה אומר, אני אצער את עצמי בחסד בגלל שאני כל כול חסד, או בן אדם הפוך, בן אדם שהוא קמצן. הוא לא יכול להקדיש מהזמן שלו, ובטבע הדברים הוא רוצה להיות משהו, הוא לוקח מצווה, כתוב שאם יש לו מישהו שאוהב דם, שיהיה מויה לו שויכת. נמשיך. שעל כן, מי שעושה תחת אילן של פלפול, או ישכר זו ואחוד, מי שעושה תחת פרח לבן, או ישכר חצי זהב. ומי שעושה תחת הזית, או ישכר 200 זוז. וגם שלא יפולו בהם יויס ממה שנעשה הפועל תחת הפרח לבן. כל אחד עשה עבודה טובה. כן הוא המלך מלכי המלוכות, בחסדי הגודל אין משלם לו עוד לפי מעשיו. הקדוש ברוך הוא לא משלם לפי המעשים, אלא כפי גודל התיקון הנעשה על ידי המצוות. ועל זה אומר הכוסוב, לכו השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. כתוב, תשלם כמעשהו. פירוש שאין משלם לו כפי מעשיו ממש, אלא כפי התיקון הגודל שנעשה על ידי מעשהו. מה זה הלושן, למה לא כתוב איש כפי מעשיו? למה מעשהו? אלא התיקון שנעשה את זה, זהו לא עושה ממש בעצמו, אלא נחשב לו בחסד הגודל, כאילו עושה הוא שמייסב גורמו לו. וכן, אפשר שיהיה שכר של המצווה שנעשה בלא יאמר ויגיע, כמו שכר המצווה שנעשה באומר ויגיע. יכול להיות שכיבוד אב ואם יהיה פחות משילוח הקן. אז שעיקר התשלום השכר הוא כפי גודל התיקון הנעשה היודע. מה זה עשה בשמיים? מה, איזה תיקונים? וזה נוידע ממה שפורט הכוסף השכר מצוות כיבוד אב ואם, שהיא מצווה חמור, שתבואי לאדם באדם ויגיע. אז פה הצבא ציון אומר שמצוות כיבוד אב ואם הוא ביגיע, שצריך ממש, אתה יודע, בן אדם שצריך לטפל באבא או באמא, הוא צריך שיבדלו לאורך שנים וטובים, אבל צריך להשקיע זמן. וכן אמור הזל, אשרי מי שלא חומון, ועל מצווה שילוח הכהן, שהיא מצווה קלה שבקלה, שדבר לא יודע מדרך מקרה, ואין לו לאודם שום טרחה בזמן עשיוסן לו ולחסון כיסו, בשניהם פרט הכוסף שכר שווה למען ייטב לכו ורחת יום, מזה נוידע לנו שאין הקדוש ברוך הוא שם שכר לפי גודל הגיע, כפי הגודל התיקון ענת המצווה. כן יהיה אפשר עוד לא במצווה למצווה, דמי עולו השמיים הלירס התיקון של כל מצווה סלידה. אז אני רוצה להמשיך את הרעיון הזה, שהמצוות הוא בשביל תיקון. אתה לא יודע מה התיקון. אבל אני אגיד לך יסוד שפי צדק אומר הרבה מקומות שאתה כן יודע. אם זה אם זה מצווה שקשה לך לעשות, אבל לאנשים אחרים זה קל לעשות. בשבילך זה מצווה חמורה. זה המצווה שלך. מצוות לפומצר האגרא לא הולך לפח. לפומצר שלך. אם זה מצווה שקשה לך ולא עושה את זה בטבע. אם הרצון שלך והרצון של הקדוש ברוך הוא לא בא בהשוואה. אז אנחנו יודעים שזה המצווה שעושה תיקונים. בגלל שבן אדם מגלה תיקונו על ידי ניסיונו. לא חוטו ישראל להרס להם תשובה. במיוחד בימי אלול, שאנחנו רואים בפרשת כי-תצא, שהאור החיים אומר שזה המצווה של כיבוש היצר, ושזהו חודש אלול, דוח חודש אלול, שבוחסה את אביו, שהאישה שהיא דומה לך בדיוק, בקומוסוי ובמריה כתוב, שכדי להרוג בן צור ומויה, צריך להיות אמא ואבא דומים, וכתוב שאחרי בן צור בא מאשס יפס תואר. ואשס יפס תואר זה היצר, זאת אומרת, זה החלק של הבן אדם החיצוני שמראה, שנראה בדיוק כמו, באותו מראה באותו קומה. ומתי תתחתן איתו אחרי שתוריד את החיצוני, את השערות, שממשיך לגדול,
שזה המויסויס, כמו שכתוב בפרי צדק, שזה המויסויס שיש באדם, והציפורניים זה המויסויס. ואז תבין, ירס השם. שהבן אדם יכול לכבוש את היצר, ואם פוגע בו במנו בזה משחור לבייס מדרש, זה לא אומר שהתורה עצמו יתאר, כתוב בפרי צדק. המילים של התורה לא עושה כלום. כך אומר הפרי צדק, אלא אם כן אתה מתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן במילים של התורה שישפיע על היצר. הפרי צדק שואל שאלה מאוד פשוטה. אם בן אדם רוצה באמת לכבוש את היצר, אתה חושב שזה מספיק רק לשבת וללמוד? הרבה עשו כבסירוב ולא עשו ביודוי. אלא צריך תפילה. אבל תפילה לבד לא עובד. לפעמים כן, אבל תפילה כזה שאין בה מעשה לא יכול לעבוד. זה החידוש. שכתוב שהטוב, שהיצר טוב, כתוב בקריאת שמע, פעם בפרשה הראשונה שזו הייחוד של שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שהשם אלוקינו, שעמידס הרחם הוא עמידס הדין, השם אחד חוזר השם אלוקינו, שזה אחד. והעין והדלת בקריאת שמע, שהם באותיות גדולות בספר תורה, זה העין 74 מצוות שבפרשת כי תצא. וכתוב בכל לבוב כל פעמיים בקריאת שמע, בפרשה הראשונה זה בעל הייחוד, אבל בפרשה השנייה כתוב בחז"ל שהיצר טוב הוא ההתרה של הלימוד תורה, והיצר הרע הוא, התורה הוא התבלין שלו. מה זה אומר? זה אומר שביצר טוב, כשבן אדם לומד תורה, הוא יכול להיות התרה על ידי תפילה, שהבן אדם מתפלל, שהקדוש ברוך הוא ישתמש באור של התורה שנמצא במילים, והמילים האלה יזכו להיכנס לתוך הלב שלו, ולהפוך את האשת יפת תואר, וישלח אותו למחנה, לביתו, לשלוח את זה מהבייס מדרש. יהי רצון שהשנה הזה נגלה את האור הפנימי שיש בנו, ונראה בבניין בייס המקדש, על ידי זה שיגיע, אנחנו 40 שנה, ראש חודש אלו זה 40 יום לפני יום כיפור, וביום כיפור, הקדוש ברוך הוא חזר ואמר, הנה לוחות שניות שיש בהם מדרשים ואגודות, שהמדרש והאגודה זה הבנה, ובלוחות שניות כתוב, שבס זכר ליציאת מצרים. לעומת הראשונות, לפני חטא, כתוב זכר למעשה בראשית, שזה לא מיוחד לעם ישראל. אבל זכר ליציאת מצרים, זה היחידות, זה ההבנה שאנחנו מקבלים שבס, שאנחנו יכולים ללכת, כמו שכתוב, שיש דרגות, יש ירס או עונש, שהוא הדרגה הנמוכה, שבן אדם רוצה שכר, באמת, מה הוא אומר? שכר רוצה ירס או עונש, זה ממש ירס או עונש, לעשות מצוות עבור שכר, זה ירס או עונש, אתה רוצה לקבל, אתה רוצה שיהיה טוב לך, זה ממש ירס או עונש, שאתה לא רוצה שאתה תענש בגלל שלא עשית את זה. ויש על זה ירס בוישס. ירס בוישס, בושה, זה אדם הראשון, שלא בוששו לפני החטא ובושו אחרי החטא ויתפרו לו תאנה. ובאויס הדובר שנסקלקלו, ניתקנו. שלקחו את הבושה הזה שהחיצוניוס לא כמו הפנימיוס, שאיסס יפס תואר נראה בדיוק כמוך. אבל אז תגלח את השיער, ואז על ידי זה תגלה שיש דרגה מעל יורא בוישס, שזה בריס אש. אם יורא בוישס זה כנגד אברהם אבינו, יורא בריס אש זה כנגד יצחק אבינו, שראשון שנאמר ל8. וככה המדרש מתחיל את הפרשה, תינוק שנולד מול מהו של נימול בשבס, מחלוקת בשם בית הלל, אם זה התופס דם בריס, או שזה הסרת העולה, ונפקא מינה לגר, שגר שהיה לו מילה לפני כן, לדעת רבי יוסי, הוא מותר לו לעשות את התופס דם בשבס. כמו שציפורו אמר, שזה דם בריס. אבל בשני יצרחו, זאת אומרת שהיצר טוב מתעתר ומקבל מהתורה. ואז היצר, שהיצר הור זה מחשובו,
שדומה לך, שאתה מדמה את האישה הזאת כאתה, ושילכו לביסה, שלא יהיה הסנגדות של הסטרא אחרא. ואז מגיע ראש השונה. ובראש השונה מתחיל את היום הדין, ונחתם ביום כיפור, בהחזרת הלוחות השניות. יהי רצון שיהיה לנו שבת שלום. וכתוב שהארבע שבתות, אני לדוידי ודוידי לי, שספר תפס יוד, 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 שזה ארבע שבוסס של הפרשה, של החודש. בצ'אבס.